לא יודע איזה מסיבה הייתי איתו. אתה לא יודע כמה שתים, מלא כוסיות. אחי, אתה מושג מה היה שם. תשמע, אתה צריך להכיר אותי. שדיבי בשטח, כולם במתח. צריך להיות איתי במועדונים האלה. תשמע, אני כוכב. תראה מה נעשה. תבוא איתי פעם אחת למועדון. נראה לך איך עושים מוב של בנות. זה הכי קל שיש. המסיבה אתמול שהיינו בה, אני ניהלתי אותה. אני מכיר את כולם. אתה תראה, אתה תבוא איתי. מה, אני אומר לך, דיבי חזק בדברים האלה. תסמוך עליי, נלך ביחד. אני מכיר את כל המבנות. אני מכיר את כל הברמנות, כל מי שבא לך. נלך, תבין למה אני. תסמוך עליי. שקט. שלום לכולם, מה שלומכם? שפה לא מקדימים. אז לי קוראים פלא ואני מפתח שיטת הפלוס. אחרי הרבה מאוד שנים של קריאה, למידה, התנסות, כישלונות והצלחות גדולות. בניתי את השיטה שתהפוך כל אחד ואחד מכם לגבר האידיאלי. גבר אלפא. זוהי שיטה שלא כולם התחברו אליה. כשאני אומר לכולם, אני מתכוון שרק זכרים חלשים, בטא, לוזרים, בינוניים וסקפטיים, יעלבו ואף יזכו כשהם ישמעו את דברי האמנות שאומר לכם כאן ועכשיו. אז מה הופך גבר לגבר אלפא לפי שיטת הפלוס? גבר אלפא הוא השולט, גבר אלפא הוא מוביל, גבר אלפא עט על הזדמנות ולא מבקש רשות או מחכה לאישורים. גבר אלפא יודע לקחת סיכונים. לפעמים חשוב לדעת לקחת את ההימור הנכון. גבר שלא יודע לקחת הימורים בחיים יישאר לעד עם חשבון בנק זעום ודייט עם נשים בינוניות. ומה לא הופך גבר לגבר אלפא? יענו זכר בטא. ככה, זכרי בטא הם בדרך כלל הגברים שנשים נוטות לראות יותר כידידים, כגברים טובים לחתונה. ומה שנשים באמת רוצות זה גבר שיקרא אותם במיטה. רוצות חייתיות ומיניות מתפרצת. תכונות כאלה אינן קיימות בכלל בזכרי בטא. כיוון שגבר האלפא יצאו נשים להוטות במועדון, גבר הבטא יתחמם מכל אינטראקציה ויחפש תירוצים. סביר להניח שישב על הבר לבדו עם גברי בטא אחרים, או שיצא לרקוד בהרחבה שטוי. ומה יעזור לו הריקוד הזה? ריקוד האבדון, ריקוד של סבל פנימי, ריקוד של גברים בודדים ומעוררים. וכל זה מוביל אותי לטענה המרכזית שלי, והיא כל מי שרוקד הוא מו. מהיום אתם לא תרקדו במועדונים. לא סתם אמרנו בתור ילדים שריקוד זה לבנות. הבנות רוקדות והבנים צדים. אלה חוקי הטבע. אם תרקדו, מיידית כל הסובבים אתכם יסיקו שאתם הומואים. אפילו אתם תתחילו לשאול את עצמכם, מדוע אני רוקד כך? אולי אני הומו? הגיע הזמן לשים קץ למחול השדים. ריקוד זה להומואים ולנשנשים. אז מהיום אתם תיקחו את החנית שלכם ותתחילו לצוץ! אתם מבינים? מה אתם חושבים? תרצו אולי לשתף? מה אתם רוצים? למה אתם מסתכלים עליי ככה? די, תפסיקו. די!
בואו חמודים שלי. בואו חמודים שלי. החברים הכי טובים שלי שיוצאים איתי לטיול. אוי, שאני לא יכולה. אם זה היה אפשרי, הייתי מתחתנת איתכם. תפסו אותו כבר, חברים שלי, תפסו אותו! תפסו אותו! אלפא יודע לך תיקונים, אבל עוד עובדות בפנים שדים. אלה חוקי הטבע! והיום אתם תיקחו את החנית שלכם ותתחילו לעשות כל מי שרוקד הוא הומו. בננה! בננה! Banana! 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 Banana, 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 Rebellis